זה ההבדלים בין מכונות האספרסו. בן אדם שואל איזה מכונת אספרסו לקנות. החלק הכי חשוב בכל הסיפור הזה, ואני לא מדבר על קפסולות, זה שיטת החימום. כי זה מה שמשפיע על המכונה, חוץ מבעיות אחרות שזה הגוף, האם הגוף הוא ממתכת, האם הגוף הוא גדול, האם המשאבה היא חזקה, האם המשאבה חלשה, אני מדבר כרגע שיטת החימום שזה 80% נגיד מההשפעה על, על המכונה. המכונה הפשוטה ביותר, שזה רוב המכונות הקפסולות דרך אגב הם כאלו, זה מה שנקרא תרמובלוק. זו שיטה מאוד פשוטה. המים הקרים, מכל מים קרים, המים הקרים נשאבים על ידי משאבה לתוך צינור דק. זה סכמטי, במציאות אני אראה לך את הצינור, שהצינור הוא מחומם על ידי גוף חימום. כשהמים עוברים דרכו הוא מתחמם. איך שמדליקים את המשאבה, המים מתחילים לעבור ומתחממים, מגיעים ל-90 ומשהו מעלות, ויוצאים החוצה לאספרסו. הם לא יכולים ללכת לפה כי הברז הזה סגור. ועכשיו הבן אדם רוצה להקציף, להקציף חלב, מה הוא עושה? הוא סוגר את המשאבה רגע, הוא מדליק את הדבר הזה, ואם הוא מדליק את הדבר הזה, המים עכשיו מתחממים, ועוד בעוד חתיכה, ויוצאים פה במאה מעלות. אבל מה הבעיה? הוא חייב להפעיל את המשאבה כדי שהמים יזרמו. וזה דוחף את הקיטור החוצה, כי אחרת הקיטור לא יוצא. אמנם המים יהיו במאה מעלות, אבל יצאו נורא חלש, וזה באמת... מי שיש לו כזאת מכונה, הוא מקציב חלב, הוא שומע את ה... בזמן ההקצפה הוא שומע טוק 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 טוק. זה המשאבה, זה משאבת פעימות, ככה היא עובדת, ואז הוא שומע אותה עובדת כדי לדחוף את הקיטור. מה, חייבים להדליק גם את ה... את המשאבה? בוודאי, תמיד. אתה לא מדליק את המשאבה, אבל ברגע שאתה מפעיל את זה, המשאבה נדלקת. אוקיי. אולי חסר לי פחות, אתה צודק. תודה רבה. יש מכונות עם שני דוודים. חכה, אני הגיע לכל. עוד לא הגעתי. זה נראה תרמובלוק, ככה הוא נראה, מים עוברים דרכו, והגוף חימום, זה הגוף חימום, אתם יכולים לראות את אותו דבר, וכל חברה עם השטויות שלה, אבל גדול זה ככה. מים זורמים. בצינור הקטן הזה מים זורמים, זה פשוט אחד על השני. ככה הם זורמים. אוקיי, השיטה הכי נפוצה זה נקרא שני דוודים, דוד יחיד. דוד יחיד זה הולך ככה. נחלק את זה לשניים, מצב קיטור ומצב אספרסו. הדלקתם את המכונה, הדלקתי את המכונה, העברתי אותה לאון, הגוף חימום מתחיל לחמם את הדוד, הדוד מתחמם, זה דוד קטן בדרך כלל, 100 מיליליטר, 200 מיליליטר, 300 מיליליטר, זה נחשב כבר גדול. הדוד מתחמם, מגיע ל-90, יש לו פה תרמוסטט או פרסוסטאר, תלוי בחברה, פרסוסטאר זה שומר על לחץ קבוע. ומגיע פה ל-92 מעלות, יצא. כאשר רוצים לעשות קפה, מפעילים את המשאבה, היא דוחפת את המים החוצה והם יוצאים דרך ה... עושים קפה. עכשיו אני החלטתי שאני רוצה לעשות קיטור, אני מדליק כפתור נוסף, ברגע שאני מדליק כפתור נוסף, הוא מעלה, משנה את התרמוסטט, הוא אומר לו במקום 92 מעלות תעלה ל-110. ואז הדוד מתחיל להתחמם, בדרך כלל זה פרסוסטאר, הוא מתחיל להתחמם ומתחמם, הגוף חימום מחמם אותו יותר ויותר ויותר, ומגיע למצב של 110 מעלות, בגלל שהוא בתוך דוד, ב-110 מעלות המים, חלקם רותחים, חלקם קיטור. ואז כשפותחים פה את הברז, יוצא קיטור, לא צריך משאבה, לא צריך שום דבר, פשוט הקיטור בורח. ברגע שהלבל של המים יורד, אז מתחילה המשאבה לעבוד. אבל בדרך כלל אספרסו, להקצפה של שני כוסות, ארבע כוסות זה מספיק, לא צריך לעשות שום דבר, אם זה עדות של 200 מילים אחרי למעלה. מישהו רוצה לשאול שאלות פה? נעבור. מחליף חום. כמעט כל בתי הקפה בארץ זה מחליף חום. כל המכונות האלה של E61, רוב המכונות של E61 הם מחליף חום. יש גם דוד יחיד ויש גם... דוד יחיד אין לי E61, אבל יש עם שני דוודים, E61. הרעיון הכללי. מים הקרים נכנסים ונכנסים לדוד הזה. הדוד הזה הוא דוד גדול מאוד. 1.8 ליטר, פה.
יש מקומות של 2 ליטר ויש במעלה, אבל בגדול 1.8 ליטר פה. חציו מים חמים, חציו קיטון. הדוד הזה מחמם דוד שני. אמנם זה נראה כמו צינור, אבל זה דוד שני שאין לו גוף חימום. פשוט בגלל שהמים החמים, המאה מעלות, עובדים בו, הם מחממים את זה פה. המים החמים האלה עולים למעלה, מסתובבים בתוך הראש, חוזרים חזרה כל הזמן, הם עושים סיבוב כזה, בלי שאנחנו נוגעים בגלל תופעה שנקראת טרם הסיפור, מים חמים עולים למעלה. כאשר אנחנו רוצים לעשות קפה, אנחנו מפעילים את המשאבה, היא דוחפת את המים לפה, את הלחץ מים הקרים, המים הקרים דוחפים את המים החמים, והמים, והמשאבה הוציאה פה את העשר האטמוספירות שלה. אבל מה הבעיה? המשאבות האלה הן משאבות חזקות הרבה יותר, מייצרות יותר מ-10, מייצרות בדרך כלל 14 אטמוספירות, משהו כזה. שימו לב, אני אדבר על ההבדל בין מכונות שאומרים 20 בר, 18 בר, פה זה אמנם רק 14, אבל זה יותר חזקה מה-20 בר שם, תכף אני אסביר מדוע. ה-14 בר האלה, או 14 אטמוספירות, זה אותו דבר, שיוצאים מפה, יש פה שסתום מיוחד שנקרא OPV, Over Pressure Belt, שמה שקורה, כל לחץ עודף מעל 10 אטמוספירות חוזר חזרה. הוא לא נותנת יותר מ-10 אטמוספירות לצאת לפה. זה המנגנונים. יש עוד כל מיני מנגנונים שאני לא אכנס אליהם. כאשר לבל המים יורד, המשאבה מתחילה לעבוד ומכניסה מים, עם המים קרים. זה נקרא מחליף חום. רוב המכונות המקצועיות עבדות על זה, ויש את מה שנקרא שני דוודים, שזה כבר דרגה יותר גבוהה, הן גם יותר יקרות בדרך כלל, בין, תלוי, בין מי כזאת עם שני דוודים, היא יותר יקרה בין 2,000-3,000 שקל, תלוי איזה חברה, תלוי איזה סדר, סדרי גודל יותר יקר. דוד קטן יחסית, 300, 400, 500 מיליליטר, ודוד גדול של 2 ליטר, ליטר וחצי. פשוט כל אחד עושה את שלו. הדוד הקטן בשביל מתחמם, בשביל לעשות אספרסו, הדוד הגדול בשביל לעשות קיטור, אתה פשוט פותח, יש קיטור, פותח כל הזמן. ב-2016 אסור יהיה לייצר כאלה מכונות. האיגוד האירופי של חיסכון באנרגיה ירוקה, יש ארגון בארגון האירופי לאנרגיה, לחיסכון באנרגיה, שבירת כדור הארץ, הודיע על כל מיני מכשירים שאסור לייצר אותם כי הם זוללי אנרגיה. זה אחד הדברים שאסור לייצר, יהיה אסור לייצר אותו כי הוא זולל אנרגיה. מכונות כאלה יכולות לצרוך 5 קילוואט שעה, שזה המון, מי שיודע מה זה 5 קילוואט שעה, זה משהו עצום. מכונה של בית קפה, אני יודע. זה המון. כי כל הזמן זה דולק, וכל הזמן זה דולק, שני גופי חימום שכל אחד בפני עצמו דולק המון. זה המצב. עכשיו, לשאלתכם, שלא שאלתם, אני בכל זאת עונה, הרי אומרים כל הזמן מכונת אספרסו 18 בר. בדרך כלל אומרים את זה על מכונות קפסולה. עכשיו בואו, כאשר אני אקח קפסולה, רוחב, קודם כל קפסולה בדרך כלל זה 5 גרם. יש קפסולות בודדות של 7 גרם, זה לבצה וזה אילי. רוב הקפסולות זה של 5 גרם, 5.5, 5.2. קפסולה של 5 גרם, הקוטר שלה הוא סנטימטר. מי שיודע, הדבר הבסיסי בלחץ, לחץ על פני שטח. זאת אומרת, המשאבה שצריכה לייצר לחץ של 10 אטמוספירות על שטח של קוטר של סנטימטר, זה בטח לא אותו משאבה שצריכה לייצר 10 אטמוספירות על שטח כזה. אז זה ברור שהמשאבה פה היא הרבה יותר חזקה ממשאבה שם, ושם ה-20 בר זה לא בשביל האספרסו. ה-20 בר זה בשביל ההקצפה, כמו שדיברנו קודם, כדי לייצר לחץ.